Their expertise is in camouflage, intelligence gathering, surveillance, and stakeouts. InfoLive TV gained exclusive access to the elite Border Police counterterrorism unit, Metilan, spoke with the commander-in-chief about the unit that operates in and around the Jerusalem region, preventing terrorists from infiltrating the capital, as well as cracking down on criminal activity relating to Palestinians from the territories. The fighters undergo months of grueling training and are known for their ability to conduct stakeouts of suspects lying on the ground barely moving for as long as 20 hours at a time. So far this year, the unit has been responsible for the arrests of scores of Palestinians, the majority involved in terrorist activities. Because of the nature of their missions, all identifying features of the fighters must remain secret. אנחנו כחלק מהיחידות, אנחנו יחידה של חוד החנית במגב ירושלים, במחוז ירושלים, בעוטף בעצם, כאשר היחידה הזאת, יחידת מטילן, היא פועלת גם בתחום מחוז ירושלים ובכפרי העוטף, שחלקם שייכים למחוז ירושלים, חלקם שייכים לצבא. היחידה, הייעוד המרכזי שלה בעצם זה לחימה ב... גם ארגוני טרור, גם בחדירות של תושבי שטחים לתוך הארץ, כאשר אנחנו מדברים על, על תושבי שטחים שאמורים להיכנס ולבצע או פעילות חבלנית טוענת או, או פריצות וגנבות לתוך תחום מחוז ירושלים. בעצם הייעוד המרכזי של היחידה זה מתחלק לכמה שלבים. אחד זה ביצוע מעצרים, מתוכננים, יזומים, על פי מודיעין, כאשר המשימה הזאת ניתנת משלל גופי המודיעין, הן הצבאיים, הן המשטרתיים והן שבק ויחידות אחרות. זה אחד, שתיים, פעילות יזומות בעוטף ירושלים למניעת כניסת תושבי בעצם שטחים לתחום המדינה, כולל פגיעה בצוותי מגב שעל הגדר, פגיעה בתשתית הגדר, שזה בעצם נזק בלתי הפיך. אז היחידה בראשיתה הוקמה בשנת 97, שהייעוד המרכזי שלה היה בעצם, זה צוות בתוך מגב ירושלים, שהייעוד המרכזי זה הפשיעה החקלאית באזור גזרת יהודה, מושבים למטה. בשנת 2000, עם התגברות הטרור, אז היחידה הפכה להיות יחידה שאמורה להגן על קו התפר ולמנוע חדירה של אנשים פנימה. ובעצם עם הקמת העוטף והמכשול בשנת 2004, היא שודרגה מצוות ליחידה, ורוב העיסוק שלה זה בתחום הטרור והפכה בעוטף ירושלים, אלא אם כן, יש לנו מודיעין פלילי גם בתחום הזה. אנחנו מסוגלים גם לבצע פעילות גרילה בשטח פתוח עם הסוואה ויכולות, הסוואה, ציוד ואמצעים שחלקם אתם תראו היום וחלקם הם כמובן הם בגדר של מסווגים מאוד. אז יש לנו יכולות גם לשעות בשטח במשך ימים בלי שיראו אותנו, גם בשטח פתוח, גם בשטח בנוי, ולהתקדם בתוך תא שטח סבוך לכיוון היעד. Unit members staged a mock drill simulating the arrest of Palestinian weapons dealers, especially for InfoLive TV. The drill took place in the Jerusalem hills. However, due to the close proximity of civilians, it was conducted in almost complete silence and without firing blanks. אנחנו עומדים לראות תרגיל של היחידה, בעצם שזה ממחיש את הפעילות השגרתי של היחידה יום-יום. אם תוכל לספר לנו מה אנחנו עומדים לראות. אוקיי, אנחנו נערכים לתרגיל אימון שאנחנו מבצעים בשגרה, כלל משטרת ישראל שמתאמנת ומתרגלת את עצמה. אנחנו בעצם מוצאים פה תרחיש של עוטף ירושלים, של עסקת נשק, קניית נשק מסוחר אמל"ח של השטחים, שמוכר אותו לסוחר ירושלמי. בעצם המטרה שלנו באותה פעילות להפסיק את מכירת אמל"ח. לוחמים שנמצאים בהסוואה בתוך נקודות מסתור בשטח, הם שלב ראשון, יעצרו את העסקה. אנחנו נראה פה מבחינת התושב שטחים תגובה אלימה של נשק, הוא ינוטרל על ידי הלוחמים, לאחר מכן הסוחר השני יברח לתוך מבנה,
אנחנו נקטר את המבנה וננטרל את אותו חמוש, את אותו מחבל שפוגע בכוחותינו. Many of the missions conducted by the unit are barred from publication, but it is the round-the-clock operations of units such as Metilan and forces connected to Israel Police, Border Police, the IDF and Shin Bet that succeed in enhancing security in the nation's capital and throughout the entire country. Okay.